ספר? מי ולספר? ומי אתם? אז רק שתדע לך, שרוני, הפסיק לקרוא בספרים. זה הדיווח הכי עדכני. אם אין לך מסך נוצץ, כל עוד חזקים וחיבור לחשמל, אז רוני לא יסתכל עליך. בכלל. ילדים כבר כמעט ולא קוראים ספרים. הם לא מדפדפים, לא מתעניינים, ובטח לא קונים. והופ, זה יקרה. רוני שלה, עם ספר ביד, שום הפרעות, שב! וקורא. רוני שלנו, עם ספר ביד, בלי שום הפרעות, יושב וקורא. זה לא חשמל, כל המשחקים פה מושבתים. אין טאבלטים, אין אייפונים, כי אין גם מטענים. אם נר דולק ושיום הוא מוביל הרבה ברמורות. יחשב אז רוני לעצמו, מה אפשר פה לעשות? והנה כך מונח הספר לפשטות על המיטה. ברור שאני שיר. איזה צחוק אם יהיה שגן יגיע למועדות ולא יהיה בו אף אחד. סמייל עם שיניים. יופי, כולם אישרו. רוני, מה איתך? קדימה, תאשר. מה קורה, רוני? נתקע לך שקט! קדימה, רוני, אתה היחיד שעוד לא אישר. אולי רוני משחק עם גיא? מה? כן, רוני, אתה עם גיא? בטיבט הרחוקה, אנשים נראים קצת אחרת. לבושים קצת אחרת, והולכים קצת אחרת. תקשיב ללב שלך.